שמי חווה רוזנטל, לבית מוסקוביץ'. נולדתי בעיר יאסי ברומניה, בצפון מזרח, עיר גבול עם אוקראינה. זאת הייתה העיר השנייה בגודלה. לפני המלחמה חיו בה כ-40,000 יהודים, והיום יש כ-400. מתוך 40,000, כ-14,000 יהודים נרצחו בפוגרום שהיה בעיר יאסי. עד המלחמה, בית רגיל, אני בא מבית דתי מסורתי. סבי היה סופר סתם, אני הייתי נכדתו הבכורה ומאוד אהבתי אותו. הוא היה בא בימי שישי, לקחת אותי אליו הביתה בדרך מבית הכנסת, והיה מחזיר אותי בשבת בבוקר אצל הוריי. יש לי שתי אחיות, אחת בשם ברוריה ואחת בשם יוכבד. בזמן המלחמה נשארנו במקום מגורינו. השכנים שלנו היו שכנים גויים. אני גרתי בכלל בשכונה שרוב האנשים לא היו יהודים. לפני המלחמה היינו בית רגיל. אבא עבד בחנות גדולה לבדים והיה גם סוחר נוסע, ואמי הייתה עקרת בית. איתנו גרה סבתי, פרידה, והיינו חיים רגילים. בקיץ היינו נוסעים לעיר של אחות אמי, שזה בבסרביה, ושם היה ים, היינו מבלים שם, ואבי היה בא בסופי שבוע. מה שזכור לי משם, זאת עיר לא גדולה, זה דווקא חביות בירה לאורך הרחוב, ושם היו מוכרים בכוסות כאלה גדולים את הבירה. החיים התנהלו כרגיל עד פרוץ המלחמה. כשפרצה המלחמה, זה היה יום ראשון של שנת הלימודים של כיתה ב' שלי. סיימתי כיתה א', וכפי שהיה נהוג אז, כל אחד היה מקבל תעודה, היו קוראים לזה פרס. פרס ראשון, פרס שני, פרס שלישי. חזרתי הביתה שמחה בסוף שנת הלימודים, ותחילת שנת הלימודים של כיתה א', וזאת הטראומה הגדולה שלי מימי המלחמה, אף על פי שעברתי גם דברים יותר קשים. הגעתי לבית הספר ושלחו אותי הביתה, ואני לא אבין אותי למה, זרקו אותי. הייתי יהודייה ולמדתי בבית ספר לא יהודי, בבית ספר כללי. אני זוכרת שכל הדרך מבית הספר בכיתי עד שהגעתי הביתה. הייתי ילדה בת 7 וקצת ולא הבנתי מה קרה פתאום. לא תפסתי את זה. אבל ברומניה כן התקיימו בתי ספר יהודיים גם בזמן המלחמה. עכשיו, מה שאני לא זוכרת זה כנראה חלק מהדברים שהדחקתי. אני זוכרת שלמדתי, אני זוכרת את שם המנהל ושם המורה, ואני לא זוכרת את עצמי יושבת בכיתה. זה נורא מוזר, אבל לא מצליחה בשום אופן. זוכרת את עצמי יושבת, איך בימים של הפצצות, והעיר שלנו הייתה מופצצת בלי סוף בגלל שהייתה עיר גבול. לא זוכרת, פשוט לא זוכרת את עצמי יושבת בכיתה. זוכרת שלמדתי, זוכרת שהלכתי לבית ספר, לא זוכרת את עצמי יושבת בכיתה. זה נורא מוזר, אבל זה כנראה חלק מהדברים שקרו, שהדחקתי, אני לא יודעת. בימי המלחמה היה לנו מאוד קשה, היה רעב גדול ופחד. הלכנו עם טלאי צהוב, גם הילדים. היו שעות עוצר שאסור היה ליהודים להימצא ברחוב, ובשלב מסוים לקחו את אבי למחנה עבודה בעיר קונסטנצה, זה עיר נמל ברומניה, ואימא נשארה עם 3 הילדים ועם הסבתא,
והיה מאוד קשה בבית. ממש אני זוכרת ימים של רעב שלא היה מה לאכול. היות והעיר הייתה מאוד מופצצת, לנו, למזלנו, אנחנו גרנו באותה חצר עם דודי, עם אחות אמי, אחת האחיות שלי. והחצר הייתה מחולקת לשני חלקים, חלק קדמי וחלק אחורי. אנחנו גרנו בחלק האחורי של החצר, זה ממש היה מופרד עם גדר, ודודי היה בונה חביות ליין. עכשיו, זה לא החביות שמכירים אותן כאן בגודל כזה, בערך בגודל כמו כל המטבחון, שמשהו גדול היה לזה גם שם מיוחד, והיה לו, מתחת לבית היה מרתף, ומתחת למרתף היה משהו כמו צינוק, זה לא היה משהו פלילי, אז אני לא יכולה לקרוא לזה צינוק, אבל מקום מאוד קר ששם היו משמרים את היינות. כשפרצה המלחמה והיות והיינו כל כך מופצצים, אז עשו מין חור בתוך המקום הזה, לא יודעת איך לקרוא לו, אני קוראת לזה, שאפשר ממנו לטפס החוצה במקרה והבית יופצץ ויפול על המרתף ועל הכל. עם כל הזעקה היינו רצים למרתף, אנחנו, כל המשפחה. ומה שמעניין, הייתה לנו כבר טכניקה איך לרוץ. כשהיינו שומעים את הזעקה, והמטוסים היו עוברים, אז ידענו, אתה שומע פצצה אחת, עד שנופלת השנייה, יש כמה שניות, והיינו נעמדים במקום של הדלת, של המשקוף של הדלת, כי אמרו שזה המקום הכי בטוח. וככה בריצות, בקפיצות יותר נכון, עד המרתף. אני זוכרת את ההפצצות כי הן היו בלתי פוסקות. ואנחנו גם גרנו באזור כזה שמולנו היה מבצר מימי הטורקים. רומניה הייתה כבושה בזמנו בידי הטורקים. היה מבצר עם מגדל מאוד גבוה, ושם לגרמנים הייתה תצפית ומכונות עירייה למטוסים. אני זוכרת את היום שבו היה פוגרום בעיר, שבה נהרגו, יש ויכוח בין 12,000 ל-14,000 יהודים, חלקם במקום וחלקם ברכבות שנסעו לכיוון טרנסניסטריה, הלוך וחזור, ואנשים פשוט מתו ברכבות. כמובן שהרומנים בהתחלה הכחישו את זה. הם אמרו, הרומנים הכחישו, אמרו אולי 2,000, עד שהתגלתה האמת כולה. לא הבנתי, הסיעו אותם אבל לאן ברכבות? איך? לא הבנתי לאן הסיעו אותם ברכבות. לטרנסניסטריה, זה היה חלק שמחוץ לרומניה. ושם ירו בהם? שם ירו בהם, או שברכבות הלוך וחזור עד שנחנקו, חלקם. היו חלק מיהודי רומניה שהגיעו לטרנסניסטריה. מתי זה היה מחנה. אני זוכרת את היום כמו היום, איך שאומרים. היו לנו שכנים גויים, והם חיו שם בערך מאז שדודי בנה את הבית, והיינו בשכנות מאוד טובה. בחגים היינו מכניסים להם כל מיני, והם לנו. היו להם בנים שהיו חברים במשמר הברזל. עכשיו במשמר הברזל זה היה התנועה הפשיסטית הרומנית. עכשיו צריך לזכור שרומניה עד 41 נלחמה לצד גרמניה. הם היו חלק, אבל אחר כך הם פרשו מהשותפות. ויום אחד בעיר נכנס השכן ואומר לנו, אמרו לכל היהודים להתייצב בעירייה, אתם לא מתייצבים בשום מקום, לא עוזבים את הבית, נשארים כאן. והוא נעמד בכניסה לבית, בחור צעיר, בשנות ה-20 המאוחרות שלו. נעמד בפני הבית ולא נתן לאף אחד להיכנס.
עכשיו, אני בתור ילדה, שנים חשבתי שהגרמנים עשו את הפוגרום, וכשבגרתי והתחלתי ללמוד את הנושא, הסתבר לי שבכלל הרומנים עשו בעזרת הגרמנים, אבל לא להפך. ובאמת ככה הוא הציל אותנו. אני זוכרת איך שאמא הייתה שולחת לי להסתכל דרך החור של המנעול של השער, לראות מה קורה, כי לא ידענו מה קורה בעיר עצמה. מתי היה הפוגרום? בבקשה? מתי היה? ב-41, ב-22 ליוני 41. ובפוגרום הזה נהרג סבי. הוא היה אדם עם זקן כזה גדול, זה תמיד הזכיר לי את הרצל בפקודת הזקן. וזה נודע לנו אחר כך, דרך מותו מאנשים אחרים פשוט. משכו אותו בזקן, זרקו אותו לבור וירו בו. אחרי הפוגרום כמובן היה קשה מאוד, כל הזמן היה קשה. בעיקר ההפצצות והרעב. היה עוד מקרה אחד, כיוון שאמרתי לכם שמולנו היה המבצר הזה ממי הטורקים והמכונות נגד האווירונים היו שמה. אנחנו בשלב מסוים כבר כל כך התרגלנו, הבנו שברגע שמטס האווירונים עבר מעלינו, יותר לא יקרה כלום, ולא תמיד הספקנו להגיע למרתף לפני זה. אז היינו נשארים פשוט במקום. ואז הגרמנים ראו את זה מלמעלה, וטענו שאנחנו עושים סימנים למטוסים הרוסיים. ובאו, שמו אותנו על יד קיר הבית ורצו לראות בנו. ואז שוב אותו גוי, שהוא היה קצין, הוא הציל אותנו. הוא לא נתן לגרמנים לעשות את זה. כמובן זה היה פחד נוראי, פחד נוראי. ואז השתדלנו לא להסתובב בחצר כשיש אזעקה במטוסים עוברים מעלינו. יש לציין שאותו קצין, וזה נודע לי רק אחרי המלחמה, כבר כשהייתי בדרך ארצה, ומי כתבה לי שאותו קצין עשה שמות בעיר באותו יום של הפוגרום, רק אותנו הציל. אחר כך הוא משפט ונשלח לבית כלא. את יודעת איך קוראים לו? מה? את יודעת איך קוראים לו? אני יודעת שקראו לו אלכסנדר, אבל השם המשפחה אני לא יודעת. אני יודעת רק בשבילי זאת הייתה הפתעה גדולה, כי אותנו הציל. שהוא היה קצין רומני. היה קצין, כן, במשמר הברזל, בחור צעיר. ככה באופן כללי עברו עלינו ימי המלחמה. היה קשה מאוד ביאבא בבית, בלי שהיה מי שיכול לפרנס. איכשהו, כי אז היה בכלל קשה להתפרנס, כי מי שהייתה לו חנות ליהודים, אז החריב את החנויות וכל זה, אבל יהודים איכשהו הסתדרו. טוב, קשה לקמץ 3-4 שנים בפרק זמן, אבל זה ככה הדברים הטראומטיים הגדולים. הרבה מהמשפחה שלנו, בעיקר אלה שהיו בבסרביה, נרצחו. אנחנו לא יודעים עד היום הזה באיזה אופן. נודע לנו רק, כאן בארץ נודע לנו מאיזה שכנים שלהם שהם היו נוכחים כשרצחו אותם בחצר הבית שלהם. אבל שנים לא ידענו, והבנו מזה שאין יותר שום קשר שהם נרצחו. עם תום המלחמה, אבי חזר מהמחנה, ושוב הייתה תקופה קשה מאוד של רעב, כמו אחרי המלחמה. כיוון שהייתה לי בת דודה שהייתה חברת תנועה במחתרת, חברת תנועה זה שומר הצעיר במחתרת,
הייתי בין 4 החניכים הראשונים שפתחו את הקן אחרי המלחמה. היא הביאה אותי, את מי תביא, את קרובי המשפחה קודם כל. היא לימים עלתה ארצה, והייתה תקופה קצרה מאוד חברת קיבוץ גבולות, אבל תקופה מאוד קצרה, ואחר כך הספה. ואני המשכתי להיות חברה בשומר הצעיר. עכשיו, הוריי לא הסכימו שאני אלך לתנועה. אבל אני הלכתי בכל זאת. ולך גרם לך יותר לרצות. כן. אני הלכתי בכל זאת, ויש לי עד היום סימן. שיחקתי מחניים בפרק, אבל לא סיפרתי בבית, כיוון שהם לא ידעו שאני הולכת לתנועה. בתנועה היינו מחולקים לקבוצות, והיו לנו שליחים גם מן הארץ, וגם אנשים שהיו חברים בשומר הצעיר לפני זה. לדודי, שהוא היה שכן שלנו, היה לו בן בארץ. אני לא יודעת להגיד לכם בגבת או בגבע, והוא היה צנחן, הוא צנח במלחמת העולם השנייה, בין הצנחנים שצנחו. תפסו אותו, אבל לא הספיקו לעשות לו כלום, כי רומניה שוחררה בידי הרוסים. וכמו כל צנחן, כמובן ששאלו אותו מה בקשתו אם יקרה משהו, הוא אמר, אני רוצה שהמשפחה שלי תעלה ארצה, אם יקרה משהו. בשומר הצעיר יצאתי למחנות קיץ, מחנות שנערכו בערך חודש, לא כמה ימים כמו שנהוג כאן בארץ. שם למדנו עברית, אגב גם בתנועה למדנו עברית. והיה לי סמל, קראו לזה של דוברי עברית, עין. זה עגול ועין באמצע. וגם במחנה, כרגיל, צופיות והרצאות ולימוד עברית ותחרויות בין הערים השונות. התנועה קמה בכל הערים שהייתה לפני המלחמה. במחנה האחרון שהייתי, וחזרתי מהמחנה, אז הוריי אמרו לי שהגיעה הוראה מהשומר הצעיר, שיש לי סרטיפיקט לעלות ארצה. לי ולאחותי, אחותי שצעירה ממני בשנתיים, גם היא הייתה בשומר הצעיר, ועוד בחור אחד. עכשיו אני חזרתי מהמחנה, בית דתי מסורתי. כל הבגדים, הכל היה, אבל איך אומרים לפעמים דברים כאלה דוחים. הייתה עוד בעיה, בתור קטינה, היו צריכים חתימה של הוריי, שהם מסכימים שאני אעלה, אבל אבא שלי לא רצה לחתום. ואז חתם הדוד שלי, זה שהבן שלו היה טייס. בכל אופן התארגנו, אנחנו שתי אחיות, ושוב, זה פשוט דבר מדהים. באותו יום היה שינוי המטבע, ואתה היית צריך מיליונים בשביל להשיג כרטיס אחד לעיר הבירה, שזה כ-450 קילומטר מהעיר שלנו. שוב, אותו גוי, אותו קצין, נתן לנו שתי כרטיסים. היו לו, הוא אמור היה לנסוע לעיר הבירה, נתן לנו את הכרטיסים. ועם זה הגענו, והבחור לא היה לו כרטיס. אז אנחנו שתי הבנות, כל פעם שהיה בא מבקר ברכבת, אז היינו אומרים לו שירוצו שירותים, וככה הוא עבר את כל הדרך. כמובן שהפרידה מהבית הייתה מאוד קשה, בעיקר הפרידה מסבתי. ידעתי שאני לעולם לא אראה אותה יותר, כי הייתה אישה מבוגרת. עם ההורים קיוויתי. הוריי, בעיקר אבי, חלם לנסוע לארצות הברית. היה לו שם אח. וזה היה החלום שלו, להגיע לשם. אבל ידעתי שאנחנו נהיה בארץ, אז הכל ישתנה. הפרידה מסבתי הייתה מאוד קשה.
אני זוכרת את זה כמו היום. כמובן גם הפרידה מהוריי, והייתה לי אחותי הקטנה שנשארה איתם. אני זוכרת בתחנת הרכבת, היה קשה, קשה מאוד. היום, כאדם בוגר, אינני יודעת איך עשיתי את זה. הייתי בסך הכל בת 15, אחותי הייתה בת 14, איך עזבתי את הבית למקום שבשבילי היה ידוע רק מהרצאות ששמעתי על ארץ ישראל. אבל עובדה, כנראה שהחינוך בתנועה במשך השנים שהייתי, מ-44 עד 47. עכשיו אנחנו נסענו לעיר הבירה, ושם הסתבר לנו שאנחנו עולים במרכאות ארצה דרך הולנד. שוב, אחד מהדברים ההיסטוריים שנקבעו אז והיום הם שונים. תמיד חשבו את ההולנדים כמצילי היהודים, וזה לא נכון. גם זה אחד הדברים שהם לא נכונים. כמובן, היו גם כאלה, אבל באופן כללי זה לא נכון. התאספנו שם מכל תנועות הנוער, 500 איש, נערים, עם מדריכים שהיו בוגרים מאיתנו, ועם מורים גם שבאו איתנו להולנד. שם הגענו במקום שקוראים לו אפלדורן, והמקום הזה היה לפני אפלדורן. אפלדורן. כן. זה היה מקום הכשרה של חלוצים מרומניה בדרכם ארצה. ויותר מאוחר זה הפך לבית חולים לחולי רוח, המקום הזה, המבנה הזה שבו באנו. זה היה מבנה ענק, וכל תנועה קיבלה מספר חדרים וקומות. אפלדורן זה שם של המקום או של המבנה? של המקום. מה זה? של העיר. עיר. כל תנועה קיבלה את המקום שלה. אנחנו היינו 70 בני נוער. אני, הקבוצה שלי היינו הבוגרים, כל האחרים היו צעירים איתנו, כולל קבוצה של נערים ונערות. דבר מאוד חשוב שכחתי להגיד, שלתנועה היה לה בית ילדים קראו לזה, של יתומים, שהיא ניהלה אותו ברומניה. וגם משם עלו חלק מהנערים, ילדים בני 8, 9, ממש ילדים בלי הורים. וכאן בגלל המצב הכלכלי הקשה, הילדים היו שם. בהולנד התחלקנו לקבוצות, וכל קבוצה היה לו מדריך, מדריכה. חילקו אותנו לכיתות לימוד לפי מה שכל אחד הספיק ללמוד עד שהגיע לשם. וגידלנו גן ירק כדי להתכונן לעלייה ארצה. זה עשינו עם שליחים שבאו מהארץ. היו לנו חיי תנועה רגילים, חיי חברה, עבודה, לימודים. ההולנדים שטיפלו בנו היו מאוד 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 נחמדים. הם היו אחראים על הבית, והם דאגו שנלך לישון בזמן, ושהכל יהיה שקט ורגוע. היה לנו קשר מכתבים עם המשפחה. ואני זוכרת את היום שבו הכריזו על הקמת מדינת ישראל, ולא ידענו איך לחגוג, לא ידענו מה לעשות עם זה. אני זוכרת המגורים של הבנות היו בקומה מעל המגורים של הבנים. ואז לקחנו ספלים, קשרנו עם חבל, והתחלנו לדפוק בחלונות של הבנים. פשוט לא ידענו איך לבטא את זה. אבל באמת הם הבינו, השומרות בלילה וזה, שזה אירוע מאוד מיוחד.
בהולנד ביקרנו כמובן באי אלו מקומות שהם הביאו אותנו, והתקבלנו מאוד יפה, גם כשהגענו לכפר הזה, לעיירה הזאת, חיכו לנו הולנדים שירדנו מהרכבת, קיבלו אותנו מאוד יפה. אנחנו נשארנו בהולנד עד אוקטובר 48. באוקטובר 48 עלינו ארצה. זאת הייתה אונייה משופצת, קראו לה אוניית נקבה, זה היה המסע הראשון שלה להביא עולים לארץ. והגענו לשער העלייה, שם היינו כמה ימים, ומשם לפי גילאים התפזרנו לקיבוצים של עליית הנוער. מקיבוצים בתור עליית הנוער. אני הגעתי לקיבוץ שער העמקים, היו לנו מדריכים ומדריכות ומטפלות, וקיבוץ מאוד יפה. אגב, בין הקיבוצים הראשונים שקמו בארץ מהתנועה ברומניה שלפני המלחמה, היו רומנים ויוגוסלבים, והבנים הבכורים שלהם היו בערך בגילאים שלנו, אבל הם לא למדו בקיבוץ, כי היו מעטים, הם למדו בקיבוץ שריד. איזה קיבוץ שוב? משמר העמקים? שער העמקים. שער העמקים. שער העמקים. שם היינו בחברת נוער, חצי יום למדנו וחצי יום עברנו. למדנו עברית, למדנו את כל המקצועות. חלקם עבדו בגן ירק, חלקם עבדו בבתי ילדים. בערבים היו לנו פעילויות כמובן. לחברה שלנו הצטרפה קבוצה מיוגוסלביה שעלתה ארצה, גם כן נערים בני גילנו, שגם עברו את המלחמה. הייחוד הזה לא כל כך הצליח האמת, הם רובם עזבו. אנחנו נשארנו קבוצה בערך של 20 איש, ובסוף נמשכנו ככה. הוריי בינתיים עלו ארצה, והיו בטירת הכרמל. מתי הוריי חלו? בבקשה? מתי הוריי חלו? הם עלו ב-1950. עם אחותי. ב-1950, לא זוכרת כבר באיזה חודש היה, אנחנו התאחדנו עם גרעין שהיה בקיבוץ עין השופט, וגם שם היינו כמה חודשים. ומקיבוץ עין השופט הציעו לנו לבוא לניר יצחק, שאז היה דנגור, לא ניר יצחק. לתאר את הביקור כאן זה פשוט קשה, כי כל הדרך לא היה אף כביש, רק חול וחול. באיזה שנה זה כבר? בבקשה? באיזה שנה אנחנו כבר? זה היה ב-1950. לניר יצחק? לניר יצחק, לביקור. לניר לביקור. יצחק הגענו ב-51, ינואר 51. ואני זוכרת, היינו עם חולצות כחולות, והגענו הנה צהובים לגמרי מהחול, מהסופות. כאן היו בסך הכל כ-30 איש, היו כמה צריפים ואיזה ביקטה עם עגלה אחת, ובאנו לבקר ושאלנו את עצמנו מה אנחנו נחפש כאן, כי למקום קראו דנגור, ואנחנו חשבנו שזה דנגור מה שהיה בזמן המלחמה. בדנגור בזמן מלחמת השחרור ישב קיבוץ נירים, והם עברו למקום איפה שהם נמצאים היום. אז אמרנו, אם
הם עזבו את המקום, מה אנחנו, איזה עתיד יש לנו, מה אנחנו מחפש כאן. כשחזרנו אחרי הביקור כאן היה ויכוח מאוד קשה בגרעין, האם לבוא להנה או לא לבוא להנה. כמובן באו אנשים מהתנועה ושכנעו אותנו כמה זה חשוב, ובסוף החלטנו בחיוב לבוא לניר יצחק, ובינואר 1951 הגענו לניר יצחק. מה לתאר לכם מה היה כאן? חול וחול וחול. הבאנו איתנו מתנה עגלה שקראנו לה דנגורה, אז היו כבר שתי עגלות. המדריכים שלנו מקיבוץ עין השופט ליוו אותנו להנה, אפילו אחד המדריכים גר איתי בחדר כמה שבועות. מדריך שהיה כאן למקום, לחברים שגרו קודם, היה להם מדריך. והוא אמר ככה, אסף אותנו, אני זוכרת כמו היום, הוא אמר, כאן יחיו או אינטליגנטים או עובדי אדמה, אחרים לא יחזיקו מעמד כאן. ככה, המילים האלה. זאת הייתה קבלת הפנים. התנאים היו מאוד קשים וחלק היו מוקשים ומסתננים. וחלק מהאנשים עזבו, חלק גדול מהאנשים עזבו. זה עד היום נכון. בבקשה? זה עד היום נכון. כן. מי שגר פה זה רק או אינטליגנטים או אנשי אדמה. כן. או גם וגם. או גם וגם. כן, יש עבודה. התאים היו מאוד קשים, סופות חול, תקופת צנע בארץ. לא היה מה לאכול, הכל היה מוקצב. כדוגמה, היינו גומרים את העבודה, 4-5 אחרי הצהריים, כולנו היינו מתאספים בחדר האוכל. מה היינו אוכלים? או החלק הקשה של הלחם עם שום, או ריבה מדוללת במים. זה מה שהיה לנו. והיו גם איזה קופסאות, דגים, סרדינים, פיש פאסט קראו להם. זה היה האוכל בערך. אבל איך אומרים, לא הרגשנו מקופחים, לא הרגשנו שעשו לנו משהו רע. ראינו בזה משימה של יישוב הגבולות, ואפילו שהיינו כל כך צעירים, היו בינינו אנשים שעוד לא היו בני 17. דרך אגב, זה אל תכתבו, יש חברת קיבוץ שמחר היא בת 80, היא עוד לא הייתה בת 17 שהגיעה הנה. עבדנו בעיקר בעבודות של הקרן הקיימת, הנטיות שאתם רואים, כל החורשות האלה לאורך גבולות וגם כאן, היו נטיות שעבדנו בתור עבודה שקיבלנו תמורה עבורה. זאת הייתה עבודה מאוד קשה. אני זוכרת יום אחד ב40 מעלות חום עבדנו בנטיות, פשוט עבדנו ובכינו, לא במילים אלא ממש עבדנו ובכינו, כי זה היה דבר בלתי נסבל. ואני זוכרת שפשוט התפשטנו, עבדנו ערומות, הבנות, ומרחוק ראינו בא טנדר להביא לנו צהריים, אז מהר התלבשנו. חלק מהעבודות היו עבודות חוץ, שבתו בקיבוצים אחרים, בכפר מנחם, בשובל, היו נוסעים ביום ראשון וחוזרים ביום שישי. עכשיו, איך חוזרים? על המשאית שמביאה את הפרודוקטים, את האוכל לכל השבוע. הקשר עם החוץ לא היה, לא היו טלפונים, לא היה אוטובוס, לא היה שום דבר. זה מעניין שלפעמים הקשר היה דרך העיתון. היו יכולים לכתוב למשל לגזבר, בעיתון, במודעות, מחר בשעה זו וזו יש לך פגישה, לא יודעת איפה. דרך המודעות בעיתון. אחרינו באו כמובן עוד השלמות של גרעינים, ואז לאט לאט הקיבוץ התפתח. הבעיה העיקרית כאן בחקלאות הייתה יבלית. זה עשב
שאי אפשר להדביר אותו. זה לקח הרבה שנים בהדרכה של מדריכים מבחוץ שהצלחנו להתגבר לזה, והיבלית הזו אוכלת כל כך טובה. מה שהיינו זורים, את היבלית, לא היה סיפור. לאט לאט הקיבוץ גדל, נולדו הילדים הראשונים. התקרבנו לחג החומש והכנו חגיגה מאוד גדולה. משה דיין היה כאן, הוא אמר ככה, אתם ספר הספרים, ספר הגשם המגשימים, כי לא היה גשם. והאמת היא שהוא מבחינה ביטחונית דאג לנו מאוד, שאנחנו התגייסנו לצבא בשתי קבוצות שבאנו הנה, הגרעין. כי אם היינו מתגייסים כולנו, לא היה מי שישאר כאן. ועשינו צבא מקוצר של 3 חודשים, עשינו אימונים, ואז אימונים היו לא כמו היום, הבנות עשו כמו הבנים, מסעות בלילה, התגנבות יחידים בחולות ראשון לציון, זה היה לא פשוט, וגם כן הודות לו שהוא דאג ששאר הזמן ייחשב כשירות, כי היינו כאן יישוב גבול ושום דבר לא הפריד בינינו. לקראת חג החומש, למשל שאנחנו ניסינו, אז נסענו לבאר שבע 5 זוגות, חברים, שעוד זוג אחד עד היום הזה כאן, ואחרים עזבו. אתם הכרתם פה בקיבוץ? מה? את וצבי הכרתם פה בקיבוץ? איך אנחנו? הכרתם פה בקיבוץ? הכרנו, כן. הכרנו בעצם בגרעין עוד, אבל זוג נהיינו כאן בעין השופט. זוג נהיינו כאן בניר יצחק. אני עבדתי באותה תקופה ברפת, ואני זוכרת שההורים הגיעו איכשהו עם המשאית, ואני באתי מהרפת, רצתי מהר להתקלח, ואז קיבלתי אותם. החתונה הייתה בבאר שבע, אבל זה היה מין רב כזה שהוא כבר הכיר את כל הפטנטים ואת כל הזה. אני ניסיתי עם טבעת של חברה שניסה לפניי. באופן עקרוני לא רציתי, ולא הייתה לי טבעת נשואים. הטבעת הזו הייתה טבעת של אמי. כשאמי נפטרה, אני לקחתי את הטבעת שלה. כל התקופה הזו הייתה באמת תקופה מבחינה ביטחונית מאוד קשה. זו הייתה תקופה של 101 של שרון. זיכרונו לברכה. ואנחנו פשוט, כשהיו יוצאים לפעולה, היינו יורדים למקלט, מניקים שמה ובוכים. היינו אומרים, מילא, אנחנו בחרנו לחיות כאן. מה אשמים הילדים הקטנים האלה? בתקופת הפדאיונים היו שומרים רק על הבתים, לא על הרכוש. והיו הרבה מסתננים שבאו בעיקר למטרות גניבה. אני למשל עבדתי ברפת, ואני זוכרת, לילה אחד באתי למשמרת, היו חולבים אז ב3 משמרות, כולל ב4 לפנות בוקר, שזה עוד חושך. באתי למשמרת, חלפתי, יצאתי החוצה להכניס. הייתי בהיריון עם ביתי הבכורה שלומית, ושאני אספר לכם איך אני נסעתי ללדת, אתם לא תאמינו. אז קודם כל זה היה לפני חג החומש, ואני התעקשתי שאני מוכרחה לראות את החזרה הכללית, כי בטח אני לא אהיה בחג. כמו ילדה, כי לא הבנתי הרבה, הייתי בסך הכל בת 21 שילדתי אותה.
אולי משהו חשוב, המועצה האזורית שלנו שכרה דירה בבאר שבע, שקראו לה בית החסידה, וחברות באזור שהיו צריכות ללדת, היו נוסעות שבוע-שבועיים לפני זה, כי הרי אין תאריך מדויק, והיו נמצאים במקום הזה, ומי שהיה יולד היה בא להיות איתו הבא בתור וכך הלאה. ואנחנו קבענו עם זוג חברים ממגן, שאנחנו נגיד למחרת היום שאני מדברת שנסעתי ללדת, אנחנו ניסע לבית החסידה, ואני בכל זאת בלילה נסעתי עם משאית שהובילה ענבים, ועם אנשים עם נשק, כי אסור היה לנסוע בלילה, והגעתי לבית החולים וילדתי בבוקר, וכשהחברה הזו הגיעה, אני כבר הייתי אחרי הלידה, אז היא נשארה בבית החסידה. לימים הבן שלה והבת שלנו למדו יחד בבית הספר, התחתנו באותו יום, הוא בן שמר והיא בניר יצחק. והתקופה שחזרנו בבית החולים הייתה באמת מאוד קשה בגלל המצב הביטחוני. אבל מה אני אומר לכם, אני כשמסתכלת היום לא יודעת איך החזקנו מעמד. קודם כל כי היינו ילדים, בסך הכל היינו כל כך צעירים שלא, אולי בגלל זה החזקנו מעמד, כי היינו צעירים. באמת הייתה תקופה קשה מאוד. לאט לאט אחרי מבצע סיני התחיל להיות קצת יותר שקט, לא תמיד, היו גם תקופות הרבה יותר קשות. בעצם שקט יותר נהיה אחרי מלחמת ששת הימים. במלחמת ששת הימים או עד המלחמה יותר נכון, היו תקופות ביטחוניות די קשות, אבל התחלנו להתקדם כקיבוץ מבחינה כלכלית, וגם גדלנו, הגיע לנו השלמה מדרום אמריקה, והקיבוץ התפתח יפה. הילדים למדו כאן בבית, לא היה בית ספר אזורי, הילדים למדו בבית, וקלטנו חברת נוער אחת, ואחר כך את השנייה. אני הייתי מטפלת בחברת הנוער הראשונה 5 שנים. ואני זוכרת את הימים האלה שחברת הנוער הגיעה. אלה היו ילדים שהגיעו בעיקר מערי הפיתוח, מה שאנחנו קוראים להם היום, מירוחם, מכל מיני מקומות כאלה שההורים הגיעו בחוסר כל, כי ברומניה לא נתנו להוציא דברים אז, כבר הייתה קומוניסטית ולא נתנו להוציא דברים. יש לנו עד היום הזה כאן בן אחד שהיה לפני שבוע בן 70 מחברת הנוער הזאת, שאני טיפלתי בה. נולדו עוד ילדים, היו לנו כבר 2 קבוצות ו3 קבוצות לפי גילאים. במלחמת ששת הימים הייתי מזכירת קיבוץ. ילדה, אבל הייתי מזכירת קיבוץ. ואני זוכרת את הימים שקדמו לפני זה, היו ימים של המתנה, אם אתם יודעים מה זה, הרבה זמן. וחשבנו איך להתכונן לזה. אנחנו היינו מקבלים בפרדס שלנו, ישבו גדודים של הצבא, בכוונה לפרוץ לכיוון רפיח,
זה היה, כל ערב היינו מקבלים דין וחשבון של מה שקורה בשטח. ידענו שאנחנו מטווחים על ידי המצרים, וכל פעם אחרי שהם היו, את הישיבות שלהם, המפקדים היו יוצאים אצלנו במועדון, מה שקוראים היום רבש"ץ, אז קראו לזה מאז. והוא היה אוסף את הקיבוץ ומוסר את כל האמת. לא... חשבנו איך להתארגן, בינתיים גייסו חברים רבים לצבא, ואני זוכרת שנסעתי לבית התנועה, מה שנקרא, לשאול מה אני עושה אם נותנים לנו הוראת פינוי, למשל. איך את מדברת? מה זה הוראת פינוי? זה גורם לדמורליזציה? אמרתי, תשמע, האפשרות הזו קיימת שיפנו את הנשים ואת הילדים. חזרתי הביתה, בדרך הביתה כבר בקושי אפשר היה להגיע, הכל היה מלא טנקים ומשאיות, ואיך שאני מגיעה הביתה מגיע טלפון. אם יקרה כך וכך וכך, אתם תפנו את האנשים ואת הילדים לקיבוץ מעברות, ותיסעו לגבולות ותמסרו להם לאן הם יפנו. חבר שהיה קצין אצלנו, הוא רצה להגיע לגבולות, כבר כמעט היה בלתי אפשרי, כל היה מלא צבא. באותו לילה ישבנו צוות, המזכיר, מרכז המשק, מרכז בית החינוך, ועשינו חלוקה של האוכלוסייה, מי ייסע עם מה, מי יעלה על האוטו הזה, מי יעלה על האוטו הזה, והטילו עליי בתור מזכירה שאני אפנה ל4 חברות קיבוץ, שאם יפנו את כולם הם יסכימו להישאר, כדי שיהיה מישהו יבשל, שיהיה מישהו שיעשה משהו. כמובן זה היה דבר שהיה מעבר לכוחותיי. פשוט חשבתי מה יקרה לי אם חס וחלילה יקרה למישהו מהאנשים האלה משהו. אבל עשיתי את זה. ואיך אומרים, גייסתי 4 חברות ביניהם את עצמי, ועשינו את החלוקה, מי יהיה אחראי על האוטו, מי יהיה אחראי לעלות את הילדים לאוטו, מכוניות וכך. וחזרתי הביתה, צבי זוכר את זה, אני כל כך בכיתי, אמרתי, איזה אחריות עליי, איך אפשר לקחת אחריות כזה? עכשיו, אני היום צוחקת. משה דיין בא לבקר, ועשינו לו סיור, אז הוא שואל אותי, את חושבת שאתם תחזיקו מעמד אם המצרים יעלו עליכם? אני יודעת אם נחזיק מעמד או לא? בתשובה כזו. זאת אומרת, כל האחריות נפלה עליי כאילו אני לא יודעת מה. טוב, אחרי מלחמת 6 הימים נהיה יותר שקט, היה יותר קל. בבקשה? התפניתם בסוף או לא התפניתם? לא. לא פינינו את אף אחד. הילדים והנשים היו במקלטים כל הימים האלה. זה היה פשוט בזק, הצבא כבש את רפיח ואת זה. אחר כך באמת באה תקופת הזוהר של הקיבוץ, מכל הבחינות. טוב, עד מלחמת יום הכיפורים, זאת גם הייתה טראומה מאוד גדולה. לפני מלחמת יום הכיפורים, יום הכיפורים פרצה ביום שבת, ביום ראשון היו צריכות להיות 5 חתונות בניר יצחק, ואנחנו הכנו אוכל ל5 חתונות עם מוזמנים, ופרצה מלחמה, ואז החלטנו שאת האוכל, שאנחנו פותחים קיוסק בסיבוב,
שיוצאים מכאן, לפני שפונים ימינה, בדיוק מול. פתחנו קיוסק עם האוכל שהיה לנו מוכן לחתונות, כי החתונות כמובן בוטלו. בחיילים שהיו יורדים לסיני, עולים לסיני, היו עוצרים, שותים כוס קפה, אוכלים סנדוויץ', ואז החלטנו לעשות את זה באופן קבוע, בהתנדבות, משמרות 24 שעות, היינו מכינים סנדוויצ'ים, עוגות, אחר כך כתבו לנו שחסר להם כובעים, סרקנו כובעים ושלחנו, ויש לי היום בארכיון צרור כזה של מכתבי תודה של אנשים שעלו, ילדו, עברו דרך המקום הזה וקיבלו את מה שקיבלו, בעיקר הפסקה ותמיכה, איך אומרים, לחזק אותם. במלחמת יום הכיפורים נפל לנו חבר בסואץ, הסיפור המפורסם שכבר אחרי הסכם של הפסקת אש בכל זאת, בטח שמעתם, דיברו הרבה על זה השנה. טוב, החיים נמשכו, כשהיו לי כבר 3 ילדים, יצאתי לקורס לחיות, והייתי אחות בקיבוץ כמה שנים. ואחר כך סיימתי, עבדתי במרפאת שיניים, ובאו והציעו לי שאני אעבוד במורשת ביד מרדכי. מורשת זה מרכז להוראת השואה של השומר הצעיר. היו 2 מרכזים, אחד ביד מרדכי ואחד בגבעת חביבה. ואני, שכל השנים הציעו לי לצאת ללמוד הוראה, אמרתי, אני, הוראה פרונטלית זה לא בשבילי. הייתי מוכנה להיות מטפלת 5 שנים בחברת הנוער הראשונה, עוד שנה בחברת הנוער השנייה, מורה לא הייתי מוכנה להיות. ואז החבר שהיה שם אחראי על המרכז, שאל את המזכירה שלנו אם אני אסכים שהוא יבוא לשכנע אותי. אמרתי שיבוא. אני מקבלת את כל מי שבא. הוא בא ושכנע אותי ששם עושים את הפעולות לא בדרך פרונטלית, אלא בדרך פנויה. ובאמת הוא שכנע אותי, כי חברה שעבדה איתו ילדה, אמרת, תבואי לתקופה שהיא לא תהיה. אמרת, ואם לא אמצא חן בעיניי, מה אני אעשה? הוא אומר, ממילא אין לי אף אחד, לא אמצא חן בעינייך, לא אמצא. לא עניין שנמצא בהם, ואני אצליח להתחבר לזה. איפה זה? פרשה? איפה בעצם יצא לך לעבוד? ביד מרדכי. ביד מרדכי. קיבוץ יד מרדכי. ואני התחלתי לעבוד שם, באמת הפעולות היו מובנות, באו כיתות מכיתה י' עד י"ב, בקבוצות בהכנה לפולין, באו לשם, באו מכל הדרום, אפילו מחיל האוויר, ואפילו מישיבה דתית בבאר שבע, ותמיד שאלו אותי למה אני לא שמה מזוזה. ואני אמרתי להם, אתם יודעים שאתם באים למרכז של השומר הצעיר, אני לא מאמינה בזה, אתם רשאים לא לבוא, אבל אף אחד לא הפסיק לבוא. בכל זאת, הם באו. אני עבדתי שם כ8 שנים, הייתי לו עושה בבוקר וחוזרת אחרי הצהריים. התחברתי לזה מאוד. הייתי 6 פעמים בפולין בתור מדריכה, 3 פעמים עם קבוצות של השומר הצעיר, אנחנו קוראים לזה מקובצת, ומכל התנועות בעיר ובקיבוצים עושים קבוצה בנוסעת. הייתי ב50 למרד עם משלחת של מפ"ם. היינו פעם, קרא לנו זה סמינר על גלגלים, 2 הצוותים מיד מרדכי ומגבעת חביבה, לרכוש ידע נוסף, ופעם אחרונה הייתי בחוקי קיבוץ. התארגנה קבוצה של 14 איש שרצו שאני אדריך אותם בפולין. היו מכל הגילאים ולא רק אנשים שהיה להם נגיעה ישירה לתקופת השואה,
הייתה אפילו נערה אחת שכשהנערים נסעו היא לא רצתה לנסוע. היא קצת בגרה ורצתה לנסוע, נסעה עם הוריה ועוד. זה היה המסע האחרון שלי לפולין. אחר כך חזרתי הביתה וקיבלתי את הארכיון. עבדתי בארכיון עד לפני 4-5 חודשים כאחראית על הארכיון. אנחנו קוראים לזה מכלול, כי הבית הזה כולל את הארכיון, את הספרייה ומקום לתלמידים וסטודנטים שהם יכולים לבוא וללמוד עם מחשבים וזה היה. לפני כ5 חודשים בגלל נפילה שהייתה לי והייתי בגבז ובעיות בריאותיות הבנתי שזה יהיה תקופה לא קצרה. מסרתי את האחריות לחברה אחרת והיום אני עובדת בהתנדבות כמה שעות בשבוע, ממשיכה לבוא לארכיון. יש לי עוד חלום של 2 פרויקטים שאולי אני אצליח לעשות אותם. זהו, היום אנחנו משפחה גדולה, יש לי 3 ילדים. שלומית שחיה איתנו כאן בניר יצחק, ולה 2 ילדים, ניתאי שהוא כבר בן 28 ועדן שהיא בת 19. יש לי בת שחיה ביישוב הקהילתי בזיקים וגם לה 3 בנים. הבכור כבר השתחרר לפני 2 מהצבא, בן אחד עומד להשתחרר, לצאת לחופשת שחרור בימים אלה, ובת בכיתה י', ויש לי בן הבשור, גם כן עם 3 ילדים, הבכור בן 15, בן 13, ובת בת 9 עוד מעט תהיה. אני מאושרת בקיבוץ ומאושרת עם המשפחה. אני חושבת שיש לנו קיבוץ חזק, קיבוץ טוב, עם כל הבעיות שיש. תמיד שאלו אותי, מה סוד החוזק של ניר יצחק? אמרתי, סוד החוזק של ניר יצחק הוא שיש אנשים שחיים מהצרות, ויש אנשים שחיים עם הצרות. אז אני חושבת שניר יצחק חיה עם הצרות, עם כל הבעיות שיש לו, ויש בעיות, כמו בכל מקום. בקיצור, אני 62 שנה חברת קיבוץ ניר יצחק. לפני שבוע חגגנו 60 שנה לנשואים. צבי היה יום הולדת ובאת על זה. זהו. מזל טוב. את רוצה להוסיף אולי מסר, משהו שאת רוצה להעביר לכל מי שיצפה בזה? התיעוד הזה יעלה לאינטרנט תראה, המסר שלי הוא בשני כיוונים. האחד, לא כל כך נכון להגיד לקח מהשואה, אבל אם אני למדתי משהו מהתקופה הזו, זה שעם כל הרוע שהיה, אתה צריך לשמור על צלם אדם, ומעבר לזה, לא להגיד אם הם עשו לי, מותר לי לעשות להם. לעולם לא. לעולם לא. זה המסר שלי מהתקופה הזאת. ומהתקופה שאני חיה בישראל, בקיבוץ, הוא תמיד להיות אופטימי, תמיד להשתדל לתרום בכל מה שאתה יכול, ואז ההרגשה שיש לך אבן במבנה הגדול הזה, היא הרגשה שנותן לך כוח. אני מרגישה שיש לי חלק נכבד בבית הזה ששמו ניר יצחק, עם הדברים הקטנים שעשיתי, עם התפקידים שעשיתי, בעבודה שעשיתי, בנוער שקלטתי, בכל דבר.
ולהיות אופטימי. זה הדבר שהכי עוזר, גם במצבים הכי קשים, להיות אופטימי. ואני יודעת מה שאני אומרת. אם שיספר לכם את הסיפור שלו, אז תבינו. תודה רבה. תודה רבה לכם. תודה לך.